ואנחנו בשעת המיינד פרנק אייל שעשו לו רזט למפה. כן, כן. כן, עכשיו שמעתי. ורק אתמול הצטרפנו, כי אנחנו מסוממים. טוב, כן. בוא לפני, בוא נלך למצוא עד שלא איך הגענו לדברים האלה, כאילו, היה איפוס והיינו בפול דברים, אז פיצו אותנו. אוי, אבל פיצו. דיימונד. בקושי איירון היה לנו. איפה אתה? אני כאן. אני רואה אותך. נו, אני חוזבת. הנה אתה, מה אתה עיוור, יו. בוא, עזוב את העץ. אני לוקח אותך מצוץ. בוא. וואי, בוא תן נראה רגע מה טקסט. XYZ. אני רוצה להגיע בדיוק ל-5,000, יאללה? בוא בוא ל-7,000. נו, עזוב אותך. אוקיי, ה-XYZ זה 200... אוקיי, אנחנו צריכים מ-275, אני רושם 275. איפה אתה? 270, אני עכשיו הלכתי למעלה, עכשיו אני יורד למטה, איפה אתה? הנה, אתה תראה את השם שלי, רק אני מסדר את ה... ספיידר! ספיידר מסומם! תיזהר, למה אני אמות. היה? מה הקשר את מסתכלת עליי? משרום. איפה אתה? הנה אתה. טוב, אז רק רצינו להגיד שאתמול אנחנו התחלנו לצלם, רינדרנו וכל זה. אבל אז היה איפוס ולא רצינו להעלות את זה. אנחנו נצלם הלוטוף ברקים. יאללה, בוא פשוט נמשיך קדימה, אין לי כוח, אני לא רוצה שיתפסו לנו את המקום. בוא, תרוץ, פשוט תרוץ, יש לנו אוכל. כמה לך? יש לי 58, כרגע אני אוכל. 55. כן, אני מסדר את זה פה. מי זה? זה אני. מאחורינו. ברא, אני רואה ברא. פרה. בן סון, פיץ לי. לברוח. הוא לוקח לי את המקום, זה אין את אמא שלי, סתם. אני חושב שיש פה, הנה, עוד פרה. זה פשוט תמשיך, מה הוא רוצה? נראה לי אני שם על פנסי. יש לי לייגים. אני שם על פנסי. שים על פנסי, שים על פרוטח. מה זה פנסי עושה? מה? ואיפה אני יודע? אתה רוצה לשים את העם? רגע, בוא נראה מה זה פנסי. איפה זה? יש לי לייגים. הנה, על פנסי. יש לי קצת, זה רק לי אבל, כאילו. עוד מעט, יואו. יפה זה בלי פנסי. עדיף לנו לא כל כך לשבור את הסוורד, אבל... אוי, התגעגעתי לזה בלי פנסי, אז ככה זה היה נראה. מה? סליחה, אבל פנסי זה מכוער, תראה את העלים פה. איפה אתה? בוא. מאחוריך. החרב שלי על כתום. צילמנו? לא, סתם חיכיתי לך. עזוב, אל תראות את הברות. צריך. איפה אתה? כן. בוא, עזוב, יש לך סטון סוויט. אתה תשבוך את החרב, עזוב. לא. איפה אתה? אני לא מפספס את הפרות האלה, לא מעניין אותי. אז אני אמשיך. חכה, הנה אתה. כמה קובל יש לך? 4. אז אתה יכול להכין לי גם חרב? למה? כי שלי על כתום. בוא קח את שלי אז, וודן. איפה אתה? יש לי 2 וודן. איפה? לא יודע. טוב. אני אשבור אותה. יאללה, בוא. קח שיק, צריך צריך. יש לי להגיב. למה אפילו? ככה זה נראה בלי פנסי. מה? פנסי זה דרך. תלך לצד השני. שמאלה. יש לי להגיב. We found a node in the hottest place. כמה וול יש לך? איפה אתה? בוא אחריי. חכה רגע, הנה. יש לי להגיב. תן קצת ימינה, שמאלה, לא בא לי שיצא כששחק ישר. חכו שנייה. חזרנו ונסר. אני לא יודע אם זה יורד לטלגים. תראה מה יש פה! פליינס. סוסים! אבל אין לנו סאדל. חזירים! אתה רואה את הסוסים? בוא נעשה את זה. כמה וול יש לך? 6.
6, אז עזוב, בוא נמשיך קדימה, תאמין. כן, אני רוצה אבל צריך מה אוכל. שרולנד? איפה מה זה? אתה? אני יכולה לשרת. לא להגיד. בוא, החזירים אנחנו האלה. סתם ייקחו לנו את המקום. אבל אני צריך את החזירים. אחרי זה לא יהיה לנו אוכל, או נמות. יש לנו ברד, יש לי סטייקים קצת, בוא, עזוב. אלון לך, אתה יודע. מה, יש לך פה בחינם ולא תיקח? שלגים. נו, תעזוב אותך כבר, בוא. נו, נתקדם. חזרת לרקורד? לא, חיכיתי לך. טוב. תפיל. מה נראה לך? לא חזרת. בוא, זה עץ נדיר, אני רוצה אותו. נו איתך, יואו. אני רוצה חוויות. מהמזכרת. תקשיב, זה ב-275, אנחנו עכשיו הלכנו כ-750 בלוקים. כן? כן. עוד חזירים. יאללה, בוא. איפה אתה? מאחוריך, אני אכלתי גם. אני אמשיך קדימה. כי מה שאני רוצה זה למצוא בית יותר מהר. ושלא יקחו לנו את המקום, אתה מבין? כי אז יהיה בעיות עם הנדר. אני לא אומר, עוד פעם יהרס לשרתני, אני מקווה שלא. אוי, בלי פנסי זה מכוער, עכשיו הבנתי למה מדברים אתה כל בא? הזמן. מה? כן, שתל. אולי זה עושה אבל פחות לאגים. לא, זה עושה יותר. אני בוא אני אגיד לך על מה אני... לא זוכר איך בודקים. טוב, יאללה, אין לי פה. זה בווידאו סטדי. אני על... רגע, אם אתה על פנסי אז תוריד, יהיה לך סתם לגור. אני על פסט. יופי, אז בוא. למה אני לא יכול לרוץ? מה זה הלג הזה? יש פה קול. לא. קול, אתה רוצה? פמפקינס. קח את ממה... איפה יש לך? מה? קובל. לקחתי. כאילו, לא לקחתי, חצפתי. כמה פורקצ'ופ יש לך? 22. 22, טוב, עזוב, בוא תמשיך קדימה. אנחנו עוד רגע הלכנו 1000 בלוקים. מה שמשאיר לנו את 4,000. אתה אומר לרשום את ה-XYZ שלנו בזה. מה? כדי שלא יהיה בעיות עם הנדר. כן. יש לי לאגים. כמה חזירים. יואו, כמה? קבנן. לא, אבל רק בגלל... עכשיו היה לאג קטן בגלל שזה היה וורץ. כמה פורקטופ יש לך? עכשיו אני רק התחלתי להרוג חזירים. יואו, זה לאגים. יש לי כבר 32, זה טוב מאוד. יש לי 7. איפה אתה? כאן הורג אותם. נו, הם הורגים אנשים. עזוב. אתה עולה? כן, חכה לי. מה שאמרתי לך, אני רוצה לגור בפליינס ליד פורטרס. זה טוב. כן, בגלל שזה מלא עצים. קול, תיקח. כמה חזירים! אני רוצה את החזירים, הם טובים. לא שאני לא אוכל קשר או משהו.
איפה? לא, לא, לא. יואו. יואו, אני עוד רגע מתתי. ולמות is good, סתם. לא רציני איתך, אבל אני עוד רגע מתתי. לקחת אותו? יש לי 16 פורצ'ות. שיט, מתחיל להיות לילה. לא טוב. לא נורא, אל תדאג, אנחנו שורדים את הלילה הזה. הפעם יש לנו אוכל בשביל ריג'ן. קור. רק בלוק אחד. לא, אבל פעם קודם היה לנו ארבור. וראית איך שרדנו, הכנו ארבור מהאיירון. כמו שאמרתי לך. כי עלו מספיק איירון ומספיק כלים גם. בסדר, אבל הארמור זה ממש, זה בכלל יותר חשוב, אני חושב. מטולס. אני חושב, כדי לשרוד, אתה יודע. איפה אתה? על העצים פה. מה, אתה תרזם? הלכנו כאיזה... בחורך הבעת. אך לא. אני בלאג. מה זה הלג הזה? זה גם פרויקט? כן. יואו. וואו. רק עכשיו קיבלתי את המכה. איפה אתה? מאחוריך. סלעים. בוא נשים על ברייט. סתם, לא. למה? אני לא על ברייטנס. מה? אני על ברייטנס. איפה אתה? איפה אתה? כאן. בוא. רק שלי זה כבר 1600, נראה לי. רגע. כאן בוא 1600. נשאל פה אם יש מיטה כדי שנוכל בינתיים לישון, אתה אומר? לא. לא עדיף. עדיף להתקדם. וזה אי אפשר למות. אנחנו יותר מדי חזקים, כאילו יש לנו כלים. כן, אבל הארמור הוא לא כזה סוס, אתה יודע, זה לדר. עדיין יעזור לנו. ובבקשה. יואו, רק עכשיו קיבלתי את המכה. כמה וולי שלך? 6 אמרת? כן, מספיק לשתיים. כן, אבל גם לי יש עוד 2. בוא'נה, איזה כיף זה, אבל ונילה כזה, נכון? כן. סוף סוף חיפשת איזה חצי שנה. כן. איפה אתה? אני טרזן. תקפוץ על העצים בגלל המובים, אבל יש סקלטון שזה קצת קשה. למה הם רוצים ספאון על העץ? לא, פשוט הם יורים בך. כבר כמה בלוקים הלכנו? 1500? או, זה לא כזה הרבה. לא, נפלתי מהעצים כאילו. בוא, אני עכשיו עולה. לא, אני לא מפחד. אני לא רואה בינתיים מובים בסביבה, לא יודע. איפה אנחנו? פורס. נגמר העצים. אתה רואה, בפליינס אין הרבה. זה לא פליינס פה. תסתכל טוב טוב. פליינס, לא נורא. זה לא משנה איפה תבנה, באמת. זוכר איפה היינו בזה שכל שנה הזדמנו מובים? בגטאיגה. זה המוב איפה שפה. זה אחד הסוסים, יואו. ובדקתי זה לא בגלל ה-XYZ. כאילו בגטאיגה. נכון היה שם את הזה של המובים? של מוב ספאון? מה, שכל שנה הזדמנו מובים? לא יודע מה זה היה שם. אני בקושי רואה. שוגר! זה לא כזה משהו, אבל אפשר אם... לא. צריך להכין... שכחתי איך מכינים בוק. לא. בוק. שחקן לדר ספר. ומה עוד? זה לדר ושוגר? קיין כאילו? כן. הפעם נבנה את הבית שלנו יותר יפה. בוא. הלכנו 1200 ובלוק. נשבר לך זה? כן, אגב, יש לי עוד אחד. מה אתה טוב? יואו, כמה הורדת לי? היה לאג, אני אומר לך. יש לי לאג. 3 שבבות הורדת לי. צריך אני רואה אותך. זה מתמלא לי. לא, אני רואה אותך 14. כאילו ראיתי אותך 14. איפה אתה? כאן זה טייגה. טייגה היא. שיט, לא יודע.
לא, זה צריך להיות מגה טייגה. בשביל פודזול נראה לי, לא יודע. הלכנו 2000 בלוק. בוא תעלה על ההר, אני לא רואה כלום. אתה אומר לשים פה טורץ'? לא? כזה הולך, אני כבר עושה פרקור על העץ. זומבי. עוד שנייה ספאם כבר אותי לי הולכת. כאילו, עוד 27 מכות. יש שם לבה. כאן. כן, זה. כן, זה לבה? כן, וואי, זה מוטל. אין צפוי שיהיה פה טוב. ועדיף שידעו שהיינו כאן, אתה מבין? לא, אל תדאג. אין לו אבני לידנו. יש מצב אני מפסיק את הסרטון לאוטו בזה. מפעיל? מפסיק. למה? מחיש. יצא לך. לא. אז למה? נו, אני במתח. בגלל שאם אולי תיכנס לחדר, אתה מבין? איפה אתה? כאן. הנה אתה על העץ כמו מחבל. הללויה. קפץ למים, בי גוד. יואו, אח. זה פיילר! אח. תעזור. כן, אני אוכל. תעזור, קריפר. מה קריפר? אני בלאג. תברח מהר. אין. תעזור. נו! פאק, הוא טוקינג, מה זה? נו! יואו, זה לאג היה. זה הוצאתי מהשרת. יש רק עכשיו חסר לי שיבוא איזה סקלטון. כן, והוא כזה... והנה סקלטון. איפה? הנה הסקלטון הראשון. הנה, 2. אז רק 2. תמשיך. ברח. שיט, נתקעתי באס. אח! מה זה וילג'? זה לבה. מה זה שם? מה זה רק אני שאני רואה דברים שרופים. כן. העץ נשרף. לא היה פה. מה, למה? וויץ'! קריפר! יואו, מזל, זה לא עובד כלום. די! למה, מה יש מאחוריי? נו, תהרוג אותה! יש, הרגתי אותה. בוא אליי. אין לי... צריכים להשיג... בוא תיקח קצת סטון לפיקקס וזה. יש לי. ולחירב. לי 4. תשים פה רגע קרפטינג. יש לך עליך עצים? כן. כמה? אבל ככה בשטח כי אנחנו צריכים את זה. תאמין לי, לא הרבה סתם כזה. קח. תשים פה תביא לי מקלות. אני רוצה להכין לי קרפטינג. ווד, כאילו, אתה יודע. יש לך קרפטינג? הבאתי לך ווד עכשיו. חכה רגע. אנחנו נעשה ככה ונכין חרב. למה קריפר בא לי מאחורי הגב? אתה צריך גם חרב? כן, אני מכין לי. אני אכין לי 2 במקרה חירום. אני אכין לי עוד. עכשיו אני מכין לי פיק. לא צריך להכין אותו. קצת הייתי צריך... אז בוא... אתה צריך עוד משהו להכין? לא. אז בוא נוריד את זה. אוקיי, אני אוכל זה. נכון, אנחנו עולים את זה. היה? יש לי בלוקים. יש לג? כשאני אסיים להגיע אני אביא לך. קח. הגעתי ככה, אל תיקח. יש לי 19, אתה זרקת עליי. תביא לי את הכל. כך, יש לי 23. זרקת עליי 4, אז... 62. 62?
יואו, זה טוב. אז נעשה כל אחד 31. שיט, פאק. לאגים. זה! יואו, what the fuck? יפה. איפה שיט, אתה? כאן. שיט, חכה לי, שמור עליי, אני אוכל קצת. לאגים בפיתה. לאבא. עוד חזיר! חכה רגע, תשמור עליי, שנייה. כן, אני מחכה לחזיר. מסקלטון בגבעה. הלכנו 2000, זהר, זומבי בא אליך. בבקשה שיצא 2, יש! כמעט יש! עשינו, זה 3. אני 64 ועוד שיט, עוד 3. זומבי בא. ועוד 1. טוב, הוא יישרף כבר. יאללה, בוא, זה הזמן שלנו. זה הזמן שלנו. ראיתי שזה יחמם את הסטאק? כמה זמן זה לחמם סטאק? 3, 4 מה? דקות. לא יודע. יאללה, בוא. חכה, קוד, אתה לא רואה? יש פה עוד אבל קול. כמה קול יש לך? וואו, כמה קול יש פה. כי זה אקסטרימיס. להגיבה שלה, כל הקול על הנה, הגבה. עוד העלים נשרפים. מה הולך פה? בוא'נה, יואו, היה לי סטאק של ברד. באג. איזה הלג הזה? הנה. איזה באג מסריח. אכלתי ברד וזה איבד לי אותו. כאילו, איבד לך אותו ולא שם לך? כן. נו, עוד למה לא. העכבר עולה למעלה? בפיתה. השגתי עוד 10 פורק צ'ופ. יאללה, איפה אתה? פה קול. אתה רוצה היום למצוא בית לפני שהגיעו אלינו? זה לא The Walls, חלאס. כי אם... מה זה 140? כי אם מוצאים אנחנו עכשיו צריכים במקום 5,000, אתה יודע לכמה? 10,000. לא נורא. אבל לא צריך 500 בלוקים? לא. בשעה בזה. איפה אתה? איפה אתה? בוא, קח. יש לי כבר 14 בסטאק. אבל אני חושבת שאנשים השתעממו. לזבור את כל ההליכה הזאת. פרה, צריך את כל הפרות, פרות זה מפליג גם טוב. כמו חזיר, אבל בסדר. כמה סטייקים יש לך? 32. סטייקים? כן. אוי, איך אני אוהב את הפרחים האלה, הם יפים. גם אני. הם כוסיות. רבנן עליהם. מה? רבנן 2. כולם ברבנן. פור סטיל. איך פור סטילס? אין פה גבעות. כן. תקשיב, אני אגיד לך, אני רוצה שיהיה לנו בית כזה עם כלי וכל זה. אל תדאג, נעשה בית מזף, לא כמו ש... רק כאילו אם אני ככה, יש לי... תסתכל, זה כאן, נכון? תסתכל. far away, no delays. יש לי לב, נכון? לא. לא יודע, אתה תקוע כזה. You are not... You are... Yeah. Welcome to the party. הלכנו זה כמעט 3,000 בלוקים עכשיו, אתה יודע? וזה הרבה 3,000 בלוקים. אני יודע. עוד פרות! ואני רואה נראה לי הרבה. כאלה גאות אם שם. היה לנו אנדרפרק כבר היינו מסיימים את זה. כאילו עם אנדרפרק. אם יהיה לנו אנד פארם, יואו, זה מה זה טוב. אני רוצה שיהיה לנו אנד פארם. איפה אתה? לא יודע.
כמה זה יש לך של הפרה? 10. מה? יש לי 40. כמה ברד יש לך? 36. המטרה שלנו צריכים לקחת את החזרים, כי עוד מעט יאמר לנו הכל. עוד פרות. מה הם עושים פה PvP? לא מבין. מה, אני המורה שלהם? מה זה בליזדון? מה עשיתי? איפה אתה? סיוון? איפה אתה? כן. זה אתה שם? כן, זה אתה. חכה, אני לוקח עצים. הנה, אני רואה אותך. לא, אני רואה אותך ואני לא רואה את הניימטאג שלך, כאילו. אתה על פסט? כן, אתה רואה את העלים כזה שלא רואים בזה רווח? כן. בגלל זה אתה לא יודע לאן אני משחק שלי. למה אם אני אלפנטי זה יותר טוב? כן, אבל פסט זה קצת סלאגים. בפרק הבא אני אנסה לסדר את כל הלאגים. בפנסי תמיד אין לי לאגים, אבל בא לי להרגיש זה זה. כאילו, ועכשיו אני אנסה שיהיה לי איזה 70 FPS, יאללה בוא. כדאי, צריך הרבה וול. נשיג שמה, אל תדאג. ואם נהיה באמצעי? אז נמשיך קדימה. טוב? כן. בוא, אני רוצה כבר לסיים את זה, אני רוצה פרק הבא כבר לבנות. פרה. 3 ברות. bar away, bar. Don't float on me, just poke on me. I am יו, what the fuck? אתה רואה גם את הפרה הזאת שנופלת ועולה? כן. כמה סטייקים יש לך? 54. מה? כן. לא הבנתי מה אמרת. 54, למה שמעו אותי בלאגים? לא, שמעו אותך ככה. יש לאג, נכון? כן, וזה 54. יו. בוא, למה אתה גם כותב GT? זה רעיון שלי. קח. לא יודע, הייתם שם. יש טאג ב-11. וואי, מפוצצים ביוקר אנחנו. תקשיב, זה לא כזה הרבה. עכשיו, בילאל, אתה שמעת שהוא אמר שהיה בפרט. לא נורא, אבל זה אוכל, מה אכפת לך? נעשה חצי. אתה לא צריך כבר לקחת את פוד. נעשה שם הכל. או אושן. לא, זה אך! לא אושן. זה לא אושן, מזל"ט. זה אושן. זה לא. כתוב פה זה אושן, הלו זה לא אושן. פאק. הלו, מזל"ט. מזל"ט ששב. זה שושן. ששב. תבין לי כל כך גם הולכים! בזדיינים. וגם בא לי סקנדוק. אז חזרנו. זה היה שם סקלטון. כן, אני עכשיו לא. מצטערים, פשוט היו לי אנשים בחדר והמשכנו. יאללה, בוא. אנחנו צריכים להמשיך רק עוד... נגיע 5,500? 5,000! 500? לא, אבל זה 275, אתה מבין? כאילו צריך 5,000 ועוד 275, אתה מבין? אוי, אם הרבצת לך אז מצטער, יאללה בוא. חכה, אז תן לאכול. השגנו אוכל וכל זה, כמה סטייקים וזה יש לך? יש לי סטאק של פורקצ'ופ ועוד 20, אז קח. ולך עוד 7? ובראו ביף יש לי סטאק ו17, כאילו בבשר. אז אתה רוצה אתה תיקח את הפורקצ'ופ ואני אקח את הסטייקים? לא, נעשה חצי בהכל. ככה נהיה טרונים באוכל. לא עדיף, כאילו, שלא יתפוס לנו גם הרבה מקום. למה, כן, אני לוקח את ה... קח מה שאתה רוצה. אני רוצה את הסטייק, בוא, איפה אתה? יודע מה, אני רוצה שיהיה לנו כזה מקום לאוקיינוס, אתה יודע? מקום לאוקיינוס כזה, אתה יודע, שנעשה שביל יפה, אתה יודע, מים כזה.
שים דיימון, סתם לא, זה מכוער דיימון. למה? אני מת על דיימון. ואני לא... אפשר לצב עם זה, אבל לא, אתה יודע. הבאתי לך? כן. אתה יודע, אבל לא לבנות עם זה את כל הבית. זה מכוער רצח. איירון בלוק זה גם יפה. אני מת על האיירון בלוק, זה לבן כאלה. עצים זה לדעתי בלוק אחד הכי יפים. במפקין. יש... ואם אתם שואלים אותנו למה אנחנו עושים עם בית, כאילו במקום להגיד עם פ' אז זה לא בגלל שאנחנו גזענים, אל תדאג. זה סתם בדיחה. כן, זה לא על יודעים. תקשיב, יש לי ילד, מה זה מטומטם? כאילו, אני לא יודע, הוא אומר לי, תשמע בדיחה. יש לנו מורה במדעים, מה זה גרועה? היא לא יודעת ללמד לי גם מה זה מעצבנת. והוא גם לא מאמין באלוהים. אז מה הוא אומר? כשאלוהים הלך ראשון, אז השטן יצר אותו. די, מי זה? מי זה? עולה נפש, יואו. יאללה בוא, יאללה, כולה עוד 1,000 בלוקים. רק עכשיו עוד 1,000? כן, לא כאילו, עוד 500 ל-5,000, אבל אנחנו צריכים, אתה יודע. יאללה, קדימה, מגיעים לפני כולם. בואו נשאר. לא, סתם. אנחנו באמת על 5K בלוקים. מעניין? לא שקר. יאללה, איפה אתה? איך בא לי כבר שיהיה את הנדר? או, מדבר. בואו נבדוק אם יש טמבל. יאללה. טוב. זה גם לא בגלל... לא! זה לא בגלל עכשיו ערבים, פשוט טמפל קוראים. כמו בדמבל הרם. טמבל רץ. נו, אנשים פה מתים. אנחנו היחידים שעוד למדנו בו, כן. ניקח... סוואנה. ניקח... סוואנה! יו, בלי לא קוראים סוואנה, בבקשה! מה שאתה רוצה תעשה. תגיד, אנחנו מגיעים, מה שעושים, אתה ישר שם פורנייס. הם תלחמים ואתה עוד. מתחיל לחמם אוכל. כי יש לי 20 ברד וזה לא כזה הרבה. יש 23. לא לוקחים עד שהכל מוכן, לא נהיה חזירים. אז יש לי 21. אז רגע, אתה לוקח את הסטייקים ואני אקח את ה... אתה not gonna be כשר. אני לומד סתם. השכן זה משמש. רוי, רוצה לראות משהו אדיר? בעוד דקה, רוי. נו. רוצה לראות משהו אדיר? נו. תסתכל עליי. סליחה. ריח, לא תחתכתי, סתם לא. Das bitches love סוסה. מה זה סוסה? מה זה סוסה? אנשים מנסים להיות פה קולים, אני יודע. איפה אתה? From behind you, I take יאללה, him. בוא, יאללה, נו. כולה עוד 200 בלוקים ל-5,000. נתנו לנו עבודה שלקחה לנו איזה 4 שעות מהסרט. לא, את האמת לקח לנו איזה שעה. אתה רוצה בפרק הזה נבנה את הבית? כן, רגע, נלך למים, יש לנו הרבה זמן. עד כמה זמן אתה יכול לעלות סרטון? אני אעלה בלילה. מקסימום... לעלות. לא, עד כמה זמן אתה יכול לעלות, כאילו. מה? רינדור זה תלוי כמה זמן סרטון. אני לא יודע כמה זמן סרטון. אם זה נגיד 40 דקות, זה לפחות שעה וחצי. לאג. טסט. יאללה, בוא. I always want you. יאללה, 5,000 בלוקים. אתה רוצה להתחיל להקים את הבית? יאללה. אבל העצים של הסוואנה הם לא כאלה יפים, אתה יודע. לא. המקום פה יפה. לא יודע, אני יש אתה לו יודע מקום. מה? בוא נמשיך כזה. תקשיב, אנחנו נמשיך כזה עד סוף הסוואנה. נראה מה יש. אם יש איזה פורטרס או משהו, אז יאללה. נגרים פה. סוואנה. יש דזרט, זה מה שאתה אוהב. גם טוב.
איכס, כל הגרש פה מגעיל. אתה אומר לי, טוב, ודזר? מה אתה רוצה להמשיך? כן. טוב, בוא נמשיך קצת. הנה, יש עוד המשך של הסוואנה. מה נראה, אולי נמצא טמבל. וואו, תודה. יואו, מה? עכשיו הורדת... יואו, פירמידה, מה זה? יואו, זה יפה זה. מי שבנה את השער הזה, מלכים. תקשיבו. בריץ, וואי. בריץ, וואי, לא. not for me. אין לי אוכל, כאילו יש לי, אני צריך לאכול. יש עוד סוואנה. baby, it's the node for gold. הנה, פורטרס. יש! רבנן to me, רבנן to you. או, גם במקין. אוקיי, בוא. יש לך איזה כף או משהו? הנה, כן. בדיוק מקום שטוח. בדיוק מקום טוב רצח. איך אתה רואה פה פורטרס? הנה, בוא. אתה לא רואה שם פורטרס? וגם דזר. אתה רואה איזה טוב זה? טוב, תעזור לי להתחיל. יש שם וילג' אם שמת לב. אז תלך לבדוק בתיבה. what the fuck? בבקשה שיהיה משהו מהיום. מה זה? למה משתנה זה? יש פה עוד מינו משהו? יש, עוד שוגר. מעניין אותי אם אפשר לגדל שוגר ליד הלמה. תתחיל, אני בינתיים מוריד פה. יואו, כמה וילג'רים. אוכל! טוב, הנה שמתי לב. טוב, מה זה, אין טבע? הנה הטבע. You ready for the big day? כן. טבע. יאללה, נו, מה יש? יש! איירון? אובסידיאן? איירון אלמט, אוקיי, לקחתי את זה. יש איירון הורס ארמור, 3 איירון ו3 ברד. טוב. זה כל כאילו אחד טוב. לוקח ברד אחד וחותכים בחצי. טוב, יש לך אקס או משהו? סיוון. כן, יש לי רעיון לבניית הבית. פשוט תשיג עצים, נעשה את זה עכשיו. יש פה מלא עצים. כן, אני רואה את זה, הסוואנה. אתה רוצה לנגור בווילג'? לא, זה לא נפו. בינתיים, לבינתיים. לא, לקחת השתלטות על המקום של האנשים הקטנים האלה. אז בוא נפרק את הווילג' הזאת. לא! מה לא? יש לי רעיון לבית. מה הכי נתן פה? what the fuck? תכין סטון אקס ותתחיל לחצוב עצים. יש לך גרפדינג? כן, קח. שים. אמרתי תשים, אין לי מקום עליי. בוא, אין לך מקום? יש לי הרבה דירות. מה נעשה? תתפוס את הכובל שאני זורק. כמה זה? כמה אקס הכנת? אחד? מה אחד? אקס. לא הכנתי כלום, אז שמתי את האוכל. אני הולך להתחיל לחצוב. לא שמתי את כל הקוד. בינתיים בוא נלך לחצוב את העצים שלי. תודה. חטפתי לך אחד. די. אני אחצוב את הלבנים, אתה תחצוב את האחרים. טוב, אני מת על הג'ונגל. אלא זה אחד הדברים שאני באמת... אז there's white עץ. אני לא סובל את העצים האדומים, שתדע שהסוואנה. למה? כי הם מכוערים. It's the most beautiful עץ in the... תיקח את הרגילים. גם יש לי רגילים. יש לי 33 רגילים. 33 מחוממים או לא מחוממים? מחוממים. מחוממים? לא מחוממים, הם מחוממים. לא מחוממים! מכין לי נראה לי, זה קצת להיות חושך. כמה עצים לבנים יש לי? עוד... אבל אני מכין מאיירון, אני לא אוכל. לא, תכין פיקט מהאיירון. לא, אל תדאג, יש לנו מספיק איירון. כאילו, אין לנו איירון בינתיים, אבל אני צריך... נו! תאמין לי תכין פיקט. לא! מה לא? צריך עץ! לא צריך. איירון נוצאים בשנייה, זה הדבר הכי קל נראה לי למצוא. לא נכון. כל זה הדבר הכי מעצבן לחצוב. כן, כמה זמן זה לוקח? לא, כל זה השני, גרבל זה הראשון לדעתי. אוקיי. יאללה, הבאתי 49 עצים. קח את הפמפקינס. בוא,
אני בינתיים אתחיל לבנות את הרנק. Cause I know. טון, טון. פה טורצ'ים. אני גדל את החווה שלי, אתה יודע, זה החווה הירוק. אני לא יודע אם יש הרבה מובים בדזרט נראה לי אמור להיות. נראה לי, לא יודע. I'm not a brozevo. Cause I know. אוי פאק. אין הרבה. יש... פאק, יש לך קובל לפורניס? הנה כבר הפורניס פה, מתי עיוור? אז חיממת? נעשה כזה גודל של הבית. נעשה אנחנו בינתיים. עושים פה ענק, אבל בא לי ענק, בבקשה. בינתיים. לא יהיה ענק בית, כאילו, לא... אנחנו יודעים סילה. לא, לא סתם, מה כן צריך נעשה לה... פה עד הסוף. אנחנו רוצים בית הנוקוש. עם גדול באמצע. קודם כל, מה שאנחנו צריכים, ברור שלא יהיה רצפה מעניין. אבל הפורניס... נעשה קומות, אתה יודע מה? נעשה קומות נראה לי. כל לא, נעשה, אני אעשה אותו. אתה לא, עזוב. לא, נו, בבקשה, אני יודע מה נעשה. אתה תבנה לי פה איזה משהו שיצא לי פה גוש קקי עם ציפור. אתה, יאללה, סטופ להעליב לי. סטופ להעליב, יאללה, מי צריך חיה? זה מאחוריך. או שלא. של איירונקס, מה תעשה? איירוניקס זה כמו סטון פרור. זה מגניב במראה צ'יינס וורד. או, זה נראה לי היום מוריד אמר. אבל זה בטח היה נשבר מהר. כמו ארמור. זה שאני לא ידעתי שצריך את הפייר הזה. So we didn't אלבת, אז נה. בן סמון. נו, כמה מובים? איפה אנחנו גרים? בסוואנה? מקום זומבים. תשיג עצים. משיג לבנים. אני לא שתל, שתדע. יש פה מספיק. אתה לא נכנס, זומבי לא נכנס. אנחנו נשתל בסוף, כאילו. נעשה חוות עצים, אני אבנה אותה, כמובן. אז מה זה היה? קריפר. מה הוא הרס? קצת מהבית, ממש קצת אבל. את מה שבניתי פה בצד? למה הרסת את זה? זה לא אני, זה הקריפר. עשה פה את ווז... נו, מה זה פה כל המובים האלה? נראה לי פה שווה לבנות מאוד. יואו, נו! אין לי חיים. כאילו במיינקראפט. במיינקראפט אין לי חיים. כאילו, אתם יודעים, עד חיים כאלה. HP. אני מכין דלת. נעשה דלת כזאת. אני עושה אותה כאן. אני עושה אותה לכיוון של הווילג'. נעשה כזאת דלת. אני חושב שזה עובד, אני לא בטוח. די עם כל המובים האלה, יואו! איפה אנחנו גרים שזה כל כך כל המובים האלה? אני בונה את הבית. כמה עצים יש לך? 28 לא מחוממים לבנים. אני חוצב את זה לאט כי כל דקה בא לי זומבי. כך. תעשה גוד. רק זזתי בסקלטון. צריך להעיר את המקום. אם בא לפה עוד קרפר אין לי כוח כבר. יש לנו חבר בדלת. ההוא לא נפתח, הם רוצים אותך. נו, יואו, מה זה פסט? רגע, וואי. יש לנו חזיר בתוך הבית. חזיר עשה ספאון בתוך הבית שלנו נראה לי. נו מה? כי יש לי פסט פלייסט, אנטי צ'יט. אם זה עכשיו לא עובד אני מת.
בירץ'. נו, מה עכשיו? קריפר וסקלטון ביחד, יופי. נו, סקלטון על גבעה. די. עוד קריפר. יש לי ימי. אוקיי, עכשיו אני בינתיים עושה רק את הגג, תשיגו עוד קצת עצים. בא לי כבר לעשות פחום. מה סליפ? אני בונה לנו מיטות, אני לא אוכל ככה. מיינקראפט טייטס מי, וואו. נו, איך חופרים בצ'אט? נעשה קצת תיבות. חסר לנו... יש לך עצים? כן. אז תשלים את הגג. מה זה הטבע? מה זה הציפור הזאת שיש לנו פה? איזה ציפור. תסתכל. איפה? איזה ש... בדלת. זה, איך הגעת לציפור? וonder מה יש? טוב. אני שם לך עוד שתי סטייק. אני משלים את זה בעצם נעשה את זה עוד מעט. נו, מה אפס פלייטינג? ועוד לא שמתי, סתם. תביא לי. לא, אמרתי סתם. אני מכין לנו ארמור. ממה? ולדר. לא, אני רוצה את זה לאינצ'נט. סתיגל. לא פח. יש לנו פה ספיידר. למה אתה מוריד? בינתיים תשאיר את זה כדי שיהיה לנו אור. תעשה חווה כזאת. זה יופי, זה חיצוב יפה. היי מלא, רבני. איפה זה קפץ עליך? שמאלה. יאללה, יש לי 57 סטייקים. אז תחמם את הפורקצ'ופ. חכה, אני מחמם עוד 17 סטייקים, אני רוצה עוד קצת. נסיים את הבית ונסגור את הסרטון שלנו. אחרי זה נעשה עוד אחד. נחשוב על מה נעשה. נעשה מיינינג, זה יודע. נעשה כזה קרוב שבוע ובנינו סתם. מה יש בתנור? סטייקים שלך. כמה סטייקים יש לך? מה, אתה לא מחמם לי היום את הפורקצ'ופ? חכה. יש לי 55, שמתי עוד 27. עוד 17, לא יודע מה שמתי. נו רבנן, בוא, זומבי אוכל בתחת. שמאלה, בגדול. מה קשור? בדלק, לא ליפול. בוא נראה איזה הצעות יש. לקחת את הסידס וכל זה? מה? של 15. כל הפוטטו, לקחת? לא, עוד לא. למה? אני לא יודע, אני לא לקחתי. או שאין פה פוטטו? יש שם. לקחתי, מה אתה מדבר? בווילג'? כן. לא לקחתי. למה? לא, לקחתי רק את התיבה. יש פה רק וויט. הנה, אני לוקח את כל הקרות והזה. אנחנו צריכים קרות. יאללה, יש לי 1, 2, 3, 4, 5, 4 סטאקים ככה. של ווד. מחומם. נשאיר את הסיד? שטות הסידס.
לא, כי יש פה מלא וויט. היי, הטי לנו ביצה בבית. יש פה מלא וויט. להשאיר את זה? תשאיר. עכשיו אני לא זוכר איפה הבית. לקחתי את הפורנסים שהיו פה. אין פה את הספרייה? הנה, יש פה בוקשלף. כן? כן, אני הורס את זה. כמה? לא יודע, עכשיו אני הורס את זה. השגתי 19. יופי, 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 יופי. 21 השגתי. יופי, תביא. כן, בוא נראה, אמור להיות עוד אחד, לא? נו, I'm totally לשכוח כאן בספרייה. יש לנו גריבר ליד הבית, 2. ואין לי משהו שיהרוג אותם. יש לי, אז מה יש לנו גריבר בדלת. מה לעשות עם הסידס? להוריד אותם? את הכל? לא יודע, ויש לנו גריבר בדלת. יאללה, אני מוריד. בוא חמודי. לא, מקסימום לא, לא. נעשה אחר כך חווה ענקית. מה? אבל לי את כל החיים. יש מצב בפרק הרביעי, נעשה משהו עם הווילג' הזה. אין לכפור. אני אבנה את המוקטראפ יותר מאוחר, אני יודע. לא על הפרקים הראשונים. שיהיה לנו הרבה קודם. נעשה הרבה מיינינג. אני ארשה לנו מול הבית גם סקווד אייל. יואו, כמה סיד השגתי. בייגן. למה יש פה קקטוסים? ואני מגדל. מסיבה? לא! יואו. תן לה תאבין. כאילו קקטוס זה... גדול יוק. ירוק. אדום. מה אתה עושה פה? אתה לא בכלל את הפורקצ'ופ? הסתיים? כן. אז חכה, אל תיגע בזה. אני הולך לשים את הדברים ב... אנחנו נחפור למטה, אתה יודע מה שעשינו בה. שמתי קרט וזה, אני מכין לנו בינתיים ברד עם הוויט. 9. כמה ברד יש לך? איפה לי לדעת? יש עליי 11. 11. מה, אתה מביא לי את הכל? לא, ככה 5. כי יש לך 16 ולי יש 15. מה אתה בונה פה? אני לא מבין. אין. כאילו, אני שם רק פה רק את הספרים בינתיים. אבל אנחנו לא עושים את זה עם העצים האלה. מה זאת אומרת? לא עושים את זה רק, נעשה עם עצים כאלה, אבל לא רק עצים כאלה. זה רק המגן שלהם. בסדר. כמה XP אתה? טוב, אנחנו נעשה... תביא את הספרים. טוב, יאללה. אז, thanks for watching, like, subscribe and comment. יאללה ביי.